שלום אזרחי מדינת ישראל. אתם יודעים מה הבעיה שלנו בכנסת? בעיה עיקרית שבגללה אנחנו לא יכולים לצעוד קדימה, במיוחד בתחום הכלכלי-חברתי? במילה אחת, ריבוי מפלגות. במהלך השנתיים האחרונות ביקרתי במשכן הכנסת מדי שבוע וראיתי את העבודה הפרלמנטרית של חברי הכנסת. ומהניסיון שלי ראיתי שקשה מאוד להגיע לקונצנזוס ולצעוד קדימה כשיש לך כל כך הרבה מפלגות וכל אחד מנסה למשוך לכיוון שלו. השיסוע הזה בכנסת ישראל מפריע מאוד לחקיקה בכנסת שתעזור לפתור את הסוגיות הכואבות למדינת ישראל, בעיקר הסוגיות החברתיות-כלכליות. הדוגמה שאני אוהב לתת היא ארצות הברית, הדמוקרטיה החזקה בעולם. לארצות הברית יש 300 מיליון אזרחים, שתי מפלגות ונשיא אחד. אנחנו במדינת ישראל, אנחנו כולה 8 מיליון אזרחים, ואתם יודעים כמה מפלגות רצות לכנסת? 43 מפלגות. ודרך אגב, יש לנו פה גם 8 מיליון ראשי ממשלה, שכל אחד מבין יותר טוב מה צריך לעשות מאשר ראש הממשלה. הבעיה במפלגת כחול לבן היא בדיוק הבעיה שיש לנו בכנסת. שיסוע, ריבוי מפלגות. אתם מבינים? מפלגת כחול לבן אין לה קו אידיאולוגי אחיד. אנשים הגיעו מימין ומהשמאל. בוגי יעלון הגיע מהליכוד, איש ימין מובהק. יאיר לפיד הגיע מהמרכז שמאל, עיתונאי. גבי אשכנזי ובני גנץ, שני רמטכ"לים שאף אחד לא יודע באמת מה העמדה שלהם, אבל לפי תוכנית ההתנתקות שהם הציעו לפני מספר חודשים, אני מאמין שהם שמאל. אסף זמיר, סגן ראש עיריית תל אביב לשעבר, למד שכבה מעליי בתיכון, מכיר אותו אישית, חבר טוב, עשה הרבה למען תל אביב, אבל איש שמאל מובהק. בעד להתנתק מיהודה ושומרון, בעד להשאיר פה את המסתננים. אתם רואים לאן אני חותר? למפלגה הזאת אין קו אחיד. כשיגיע הרגע ובו מפלגת כחול לבן תצטרך להכריע בסוגיות החשובות למדינת ישראל, מה הם יחליטו? אחד ימשוך ימינה, השני ימשוך שמאלה, השלישי ימשוך למרכז, והרביעי ימשוך אחורה. למעשה, מה שמאחד את מפלגת כחול לבן היום, היא שהם כולם לא רוצים לראות את ביבי בשלטון. חוץ מזה, אין להם קו אידיאולוגי יחיד, והבעיה של שיסוע דעות ומפלגות, כמו שיש לנו בכנסת, תהיה בתוך מפלגת כחול לבן. למעשה, אני צופה שאחרי הבחירות, תוך כמה חודשים, מפלגת כחול לבן תתפרק. לכן חשוב מאוד בבחירות האלה להצביע למפלגות עם אג'נדה אחידה וברורה, עם נבחרת אחידה שיש ביניהם הסכמה גלובלית על כיוון כלשהו. זה לא חייב להיות הסכמה של 100%, אבל צריך להיות איזשהו קונצנזוס אחיד. למעשה, עם כל השיסוע שהיה בפרלמנט הישראלי בכנסת ישראל, אני מתפלא על ההישגים שהליכוד הצליח להביא בעשר השנים האחרונות. אני גאה בליכוד, אם יהיה לנו מפלגת שלטון גדולה, עם עוד מפלגה אחת או שתיים גדולות שנצליח להרכיב איתם קואליציה, הליכוד יצליח לקדם את ישראל קדימה, בדיוק כמו שעושה בעשר השנים האחרונות, ואף יותר. תודה רבה שצפיתם בתוכנית שלי פוליטיקה בדקה. אם אתם רוצים להמשיך לראות את הסרטונים שלי בעתיד, סמנו לייק על עמוד הפייסבוק שלי ועקבו אחריי.